מה קורה חברים וברוכים הבאים לסרטון של רון רויאל. אז אנחנו בעוד פרק של מיינקראפט מהסדרה של ההישרדות. של ההישרדות. אז זה המשך שלה. זה השתרק על מלא דברים. דבר ראשון, הנה הבית. הוא פשוט היה כאן, אני פשוט הולך, בום יורד. דבר שני, מסתלמה כאן, יש כאן חווה כזאת ועוד חווה כזאת. ואם אתם רואים עכשיו, אז ככה זה, וגם נסים לעני, הנה זה. וזה, אחי, שחק איתי כאן, ואז שחק, כי לא יודע למה, הוא מצא מפה כיפת כאלה. אני הולך, הנה זה הדברים, איך הוא השיג את זה? מהסקרטר אחד, שלא עוד. חפרנו ובדקנו מהלסטון, וזה היה החדר שלו. זה החדר שלו. הסקרטר הוא גם יותר יפה כאן. הנה. זה הבלוק. ואתם שומעים עכשיו איך את זה עשיתי גם מסקרטון, את זה דקתי ויצא לי אותו, דקתי וגם החץ בקשת או שהעסקתי מלבד דבר מלא זמן. אז זה הסקן החדש שלי שהולכת לתמר. אז ככה זה איפה שקפן למעלה זה החדר הכבוד שלי. לא למעלה זה למעלה כמה לדסטון יש לי? 51. נשים כאן את כל מסר. כאן את העיקה הזאת גם. נשים כאן את כל מסר. כאן זה כל... הוא דאג את זה בפוקס. הוא יודע בפוקס. זה הברקין. תקלו את הספר הזה טוב. הוא נראה לי טוב. נשים כאן עוד בלוקים. נקרא לכם עוד מעט. עוד מעט. אז המשכנו. אנחנו הולכים עכשיו לעשות בפרק הזה. גם בוא נשאר קודם. אנחנו הולכים לבנות הבית יותר טוב. מה הכוונה? ולעשות את הרצפה. ולא את הרצפה. אחר כך נסבס את הרצפה. שהתאונות יהיו. אז נביא פיקקס הכל. שנייה.
אז כמו שאתם רואים אנחנו נמשיך. כאן נעשה נראה לי את הבית, או למעלה. למטה נעשה את החדר. לא, למעלה נעשה את החדר חמוד. לא יודע. לא יודע מה לעשות טומטה. אני אחזור אליכם ואני אקח רעיון. אז החלטתי מה לעשות עם הכל הקרב וסטרון. טוב, נראה לי אני אעשה כאן את החדר החימום, כל החימום, או שאני את המיטה הזאת תעשי. יכולים לעשות נראה לי, כי אולי בהמשך אני לא אעשה את זה. היה מרתק. אז בואו נאכל. אנחנו הולכים לדוג ונחזור אליכם. שנייה, נחזור אליכם. זה מה קורה חברים, ואז אני המשכתי. אני יכול לנדור לכם, מבטיח לכם, ולא עשיתי גיימר ולקחתי, מבטיח לכם, ודקתי, אחרי שנייה הייתי. באמת דקתי אותו עכשיו, ככה דקתי. ודקתי את השמש ואת הדבר הזה. בואו עכשיו נשען. בואו נשים את זה למטה שיהיה כאן. ספרים מחושפים, ייי! בואו נשען ואחר כך נדוג עוד פעם. אני אדוג, ואני אעשה מה אני אדוג. טעם. כמו שאתם רואים, דקתי כמה דגים. אני יודע שאי אפשר לחמם אותם, אבל לא יודע למה אכלתי אותם עכשיו. בואו נחמם אותו. בואו נביא פחם. נשים כאן אחד. אז נראה לי נגמור את הפרק כאן, כי אין עוד מה לעשות. אחר כך אני אגבור ולעשות שיקוי כזה. הייתי בעבר כך זה מאפרן, הדור כזה טוב. יש לי שתיים כזה. הרגתי כזה, השגתי. נראה לי זה היה הפרק. מקווה שנהנתם. נתראה בפרק הבא. ביי. שנייה. אני אומרת תשחק עם אח שלי מיינקראפט, אבל במפה אונליין שרק אני והוא ועוד כמה אנשים
אוי, אוי, אני אהיה לבד, אני אהיה לבד. בוא נהיה טים. רציתי להגיד לכם. אני מקווה שנהנתם. נתראה בפרק הבא. שנייה. ביי. שנייה. ביי.